בערך 45 דקות. אנחנו מתחיל, אני רוצה שאנחנו כבר היום נתחיל להזיע קצת ונתחיל לייצר את השלד על מנת שיהיה לכם על מה לעבוד לקראת המפגש הבא. אני מפציר בכם, מפציר בכם. לא הפצרתי בכם פעם שעברה. עכשיו אני מפציר. ההכנה בין היום למפגש הבא משמעותית. אני אסגור את המזגן, אני אפשר פה לשבת. אנחנו לא מצליחים להזיע. זה אחד מהדברים כדי להזיע. כן, לא מצליח להזיע. זה כדי שלא תלזיע. סגור, צודק, מי איתם. אז חברים, מי, קודם כל מי הכי משהו ורוצה להראות? יאללה, בוא. רגע, רגע, סליחה. אתה רוצה להפעיל את זה, בורי? אה, זה כבר עובד, מעולה, מגניב. שלך. אתה בשידור. שמי אייל, אני מוכן בפרויקט הרחבה, אני עובד בתכנות. אני באתי לדבר איתכם היום על אנחנו יושבים מול טכנאים. אה, יופי. שירות, שירות אנחנו יושבים, אוקיי? באתי לדבר איתכם היום על הכרת העסק, שזה היה להיות ה-CEO, את ה-MRA שאנחנו התחלנו שכבר לעשות איזה שנתיים אצלנו. והקטע הוא שבדיוק בכניסה לפה, מתקשר אליי, יש לי טלפון מזאב, רמי, שלך זה? לא, לא, לא שלי, אמרתי לך גם בחוץ שלי. אז זה טכנאי, אומר, תשמע, אני תקוע ברכבת חולון, לא תקוע, מעלית, מעלית למטה, דלתות פתוחות, אין לי תקלה E41, לא אומר לכם כלום, ומה עושים? ואני פעם ראשונה רואה את המעלית הזאת, ואני, זה, יש לי חומר, נתנו לי, אבל זה לא זה, וקיצר, ואין הדרכות, ואין זה, אמיתי, אמיתי. קיצר, אז אמרתי לו מה לעשות, אמרתי לו מה הבעיה, אמרתי לו מה לעשות, ונכנסתי לפה, אמרתי לו, מצטער, אני לא זמין, תסתדר, נתתי לו שם של מישהו. קיצר, המטרה של המפגש היום זה למנוע בדיוק את הקטע הזה, ואנחנו נלמד להכיר א', לראות איך נראית המעלית הזו, מה התקלות האופייניות, מה שמעניין אתכם, התקלות האופייניות, שלא יהיה מצב שאתם עומדים מול הגולם הזה, הוא מסתכל עליך, אתה עליו, מה עושים? אנחנו כולם מכירים את זה. זהו, אז אנחנו נדבר, אמרנו על התקלות, הכרת המערכת, ביטחונות, מה שחשוב לנו, מה אומר מה, איך נראה הלוח, ובסוף אני אשאיר זמן לשאלות, מי שכבר מכיר את זה, לא רבי, אתה לא מכיר את זה. יש פה מישהו שכבר, אלכס, אתה נדמה לי נתקלת במערכות האלה פעם, אז הוא יוכל לתת אולי מהניסיון שלו קצת, וקצת תקלות, קצת דברים שמעניינים אתכם, ואני מקווה שזה יספיק בתור התחלה, וגם בסוף אתן לכם גם חומר כתוב, שיהיה לכם לעבוד איתו אחר כך. זהו, נמשיך. מעולה. תודה. חברים, משוף. אנחנו מתחילים למה שאהבנו וממשיכים למה שהיו מוסיפים. אז מה אהבנו קודם כל? כמו כמה דברים שאני סימנתי לך לי שמאוד מסוכן בעיניי. חזרה. חזרה. סיכום. נכון? אוקיי. מה מוחשי? מה התועלת? מה התועלת? כן, ומה התועלת? מה באמת התועלת? שלא יחזרו מקרים כאלה אחרים, בסדר גמור. מה אני עושה? אני טכנאי מגיע לשטח, יש לו את זה, אני הולך ללמוד פה משהו, אני הולך למצוא משהו שיועיל לי, זה התועלת. קודם כל החיבור, החיבור לשטח, לעולם המושגים, לקהל, היה חיבור טוב. מאוד מאוד אהבתי את זה. דבר ראשון. דבר שני, יש לך, אני לא יודע אם אתה מודע לזה או לא, אבל יש לך נוכחות יוצאת מן הכלל. יש לך עמידה מאוד מאוד נינוחה על הבמה. הרבה מאוד תופעות של אתה רק שם בן אדם פה ופתאום כך וכך. משהו מאוד מאוד זורם, משהו מאוד דיבורי, משהו מאוד מאוד לא מאיים. אני הרגשתי שעכשיו הייתי צריך להישאר עוד 10 דקות להקשיב לך, ואני לא מבין בתחום הזה. היה יכול להיות לי מעניין, והרגיש לי נגיש. לא הרגיש לי כמו המרצה שמגיע, ועל ההתחלה מרגישים את הפער שקיים בינינו. במובן הזה, טוב מאוד. מה עוד היה יפה? עוד דבר אחד שאהבתי אותו מבחינה סגנונית, שאני כבר מרמז לכם, עסק בביסוס מעמד המוסר. פנה. הוא הציג את עצמו. פנה לאנשים, לא סתם, נכון, הוא הציג את עצמו, אבל יותר מזה, לא סתם פנה לאנשים, רמי, מה הוא עשה? תועלת, אנשים יכולים לתת לכם תועלת, א', ב', ג', ד', להצביע להם. אה, אוקיי, אתה יודע, לא חשבתי על זה, אני חשבתי, אתה מקבל. וגם אותם אנשים שהיו בקהל, הערנות שלהם גדלת, הוא הזכיר אותם. למה? אבל אתה צודק, אבל מה היה פה? הוא לא סתם פנה לאנשים בקהל. גם אתם יודעים את זה. פנה לאנשים, שמה? שיש להם תורף באינפורמציה שהוא רוצה להעביר. לא, הפוך. פנה לאנשים שאתה מכיר. הוא בנה, הוא פנית לשניים, שלושה אנשים בקהל, וכאילו דרך דיאלוג קצר איתם,
כאילו המסר הסמוי שהעברת לאנשים היה, חברים, אני כבר מכיר פה חלק מהאנשים, זאת אומרת, אני לא חדש פה, אני לא ירוק פה, ברגע שיש בפחד במה, דרך אגב, סתם שתדעו, אחד מהטיפים בפחד במה, אנשים שקשה להם לעמוד מול קהל מאוד מאוד גדול, הטיפ בא ואומר פה דבר הבא. שימו לב לאנשים שנכנסים, תגיעו מוקדם, שימו לב לאנשים שנכנסים, זהו את הפרצופים שהכי נחמדים, הכי חייכנים, הכי אומרים לכם שלום בקפה, תראו אחר כך איפה הם יושבים ותתמקדו בהם. ואז מתוך 100 איש בקהל אני מסתכל רק על 4 בפיזור מסוים. ברגע שיש איזושהי היכרות עם מישהו מהקהל, כל הלחץ יורד. ברגע שאתה התחלת את הדיאלוג הזה עם האנשים, הייתה כאילו תחושה שדווקא מי שלא מכיר את האנשים האלה כאילו מרגישו בחוץ. מפתאום שהמרצה הוא בחוץ, דווקא אנשים שלא מכירים הם כאילו בחוץ. הם לא חלק מהקהילה, עכשיו הם רוצים להצטרף. משהו שמאוד מאוד אהבתי. מה הייתם עושים אחרת? מה הייתם משפרים? פשוט הכניס טיפה יותר מדי תוכן ב... זה הייתה לי תחושה לקראת הסוף, כי הוא הכניס יותר מדי נושאים. על מה אתה מדבר? אתה מדבר על הראשי פרקים, נכון? תקלות, הקראת, כל הדברים האלה? כן. הייתה תחושה שזה נכנס יותר מדי, זה עוד לא השלב. אני אגיד משהו אחר, אני אגיד משהו אחר. זמן החסד שלך לא הבשיל. הוא לא... זמן חסד כמעט תמיד יגיע לנקודת C, כמו כמעט כמו בדיחה, שיש לה רגע פתאום של איזושהי נקודת C שמעוררת תגובה אצל הקהל. היה לך סיפור, לא היה בו טוויסט, לא היה בו C, לא היה בו איזשהו אירוע. פאנצ'ליין שהקהל הגיב אליו, אתה מבין מה התכוון? ואני הייתי רוצה לראות שזמן החסד שלך קצת יותר יתחבר לקהל. אתה מבין מה התכוון? אתה צריך לגרום לקהל לחוות את המצב שאתה כרגע דיברת עליו. אתה מבין מה התכוון? עכשיו. מה שאתה ניסית להגיד זה יש פה מערכת מורכבת שלא ניתקע במצב שאנחנו לא יודעים לטפל בה. צור אצל הקהל חוויה על ההתחלה של משהו שהוא לא יודע לטפל בו. או תחזיר אותו למקום בדמיון מודרך שמזכיר לו מה זה להיות במקום שאתה לא יודע לטפל בו. או שספר לו סיפור הזה שאתה איתך. להעריך את הסיפור, להעריך את זה. חד משמעית, יכולת להעריך. יכולת, כמעט כל הזמן שדיברת פה על הבמה בעצם יכול היה להיות כל כולו רק זמן חסר. מה אתה? אבל צריך למצוא את הדבר הנכון. אוקיי? ואתה צריך לבחור דרך איזה זווית אתה רוצה שהקהל יתייחס לחומר שלך, מהזווית של הלקוח, מהזווית של הטכנאי, מהזווית של החברה, אבל אתה צריך לתת פה משהו שהוא חווייתי. אז הבסיס של הסיפור שיצרת הוא טוב, אבל אתה צריך לבנות עליו. זה דבר ראשון. דבר שני, שמתם לב, דווקא מאוד שמחתי שזה קרה. אתה באת להתחיל לדבר, נכנס בן אדם. נכנסים עוד שני בן אדם. עכשיו, אהבתי את הדרך שהתמודדת איתם, אבל הייתי רוצה שתמתן קצת את התגובה שלך. על כל פעם שיש הפרעה, אתם יודעים שכשנועמיד, הדבר האחד שאני חושב שאני הכי זוכר שלמדתי נהיגה, זה לא למשוך את ההגה ימינה לכיוון הפנסים שמולי. אתם יודעים, כשאתה רואה פנס מולך בכביש, אתה נוטה להתמגנט אל הפנס, לא להתמגנט אליו, לא להתמגנט להפרעה. אוקיי? אז יש שתי דרכים לעשות את זה. או לתת יותר תשומת לב להפרעה. מה אני תמיד עושה כשמישהו מאחר לי? תמיד אני זוכר את ה... לא, או שאני אומר... סליחה על האיחור, אני אומר, לא, אתה בסדר, אתה הקדמת לשיעור הבא, או שאני אומר משהו כמו, וככה אנשי אלקטרה יכולים לשלש את המשכורת שלהם ברבעון הקרוב, בוא נעבור לנושא הבא שלנו, אז כולם קולטים שהוא כרגע פספס את הדבר הזה, מתחילים לצחוק. אז או שאני אהפוך את זה למשהו חיובי, ואחזיר את תשומת הלב אליי, או שאני אהפוך את זה למשהו מאוד מאוד טוב, ואגיד, אהלן, בואו, כנסו, ואני אמשיך הכי וכדומה, אתה עצרת, נתת להם להיכנס והמשכת. כאילו, או מתוך כבוד אליהם, או מתוך שהם לא ירגישו לא נוח או כל דבר אחר. עזוב, תגיד להם, אהלן, בואו, כנסו ותמשיך כמה שיותר להחזיר את הקשב אליך. אתה מבין? ולא להתמקד במוקד ההפרעה. הוא גם נלמד בשבוע הבא גם עוד טכניקות של הפרעה, בקטע של איך אני יכול לגרום לבן אדם באמצעות תנועה במרחב, באמצעות קשר עין, להפסיק להפריע לי, בלי שאני צריך לעצור ולהצביע ולהגיד לו, רמי, לא צריך להפריע. די, בחד רמי, אני לא יכול ככה, אני עומד פה, דבר, חלץ. מה עשיתי לשיעור עכשיו? לקחתי את ההפרעה של עמי, העצמתי אותה. עכשיו, אם עוד 5 דקות אני צריך להגיד, אלכס, גם אתה, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, אני עוצר. ראית? אני שוחק לגמרי את הסמכות שלי. הערה אחרונה, הערה אחרונה קלאסית. לקחת ראשי פרקים. מה אמרנו שאנחנו רוצים? אמרנו שראשי הפרקים ישקפו את התועלת לקהל, נכון? אתה לקחת ראשי פרקים ובנית לי את מבנה התכנים בלי ההקשריות של התכנים האלה. אז התשתית שיצרת מצוינת.
אז תבוא ותגיד, יכול לדבר על תקלות, אמרת תקלות, הכרת המערכת, ביטחונות ולוח, נכון? תוסיף לכל אחד משפט. תגיד, אנחנו נדבר על תקלות, ונראה איך אפשר, אחר כך אנחנו נדבר על הכרת המערכת, חברים, מערכת שיש לה מורכבויות ותתמחות וכדומה, אנחנו נראה איך להבין אותה בכמה שניות, דרך שתי טכניקות מאוד מאוד ייחודיות, שכבר היום אחת מהן אתם תכירו. אנחנו נדבר על ביטחונות, חברים, ביטחונות זה אחד, אתה מבין מה התכוון? אתה תלביש על כל אחד מהכותרות שיצרת ערך, שהוא הערך שאתה מבטיח להם בסוף השיעור. המתיחה הייתה קצרה מדי, יכולתי לתת יותר... קודם כל, התשתיות שהנחת, מצוינות. לקחת את הצעד הראשון. בשבילי, תמיד מערך שיעור, או כשכתבתי עבודה באקדמיה, תמיד הכי היה קשה לי לייצר קודם כל את המסגרת. מה היו ראשי הפרקים? כשיש אותם, הרבה יותר קל אחר כך לפתור את העניין. אז אתה יצרת תשתית לא נורמלית. קודם כל, סיפור, יש לך כבר משהו לפנות עליו. עכשיו רק תהפוך אותו ליותר חווייתי. ראשי פרקים בפתיחה, יש לך, רק תוסיף את הערך לכל אחת מהכותרות, אתה שם, למעשה אתה כבר עניתי שם. כשאנחנו נצא מפה היום, אתה כבר אמור להיות גרסה הרבה יותר מפרקת של הדבר הזה. אחלה. יופי של תשתית, אני ממש מרוצה מזה, אני רוצה לראות עם גרסה נוספת כבר, שניפחת אותה קצת. אם אתה תרגיש שקשה לך לקחת את הסיפור הזה לרמה גבוהה וחווייתית יותר, תזרוק אותו, תיקח סיפור אחר. תמצא ציטוט מעניין, כל דבר כזה. שלום, שמי חיים, אני חושב שחברת אלקטרומליות. אני פונה לטכנאים בתכנים ותיקים. אחת הבעיות שאני אתקל בהן ביום יום ואנשים וגורמים אחרים, היא העברת מידע ממכם לגבי תקלות שאתם מתקלים בהן, והעברת המידע הוא לא מדויק. אוקיי? אתם יכולים להגיד לי שממשל עמלית עומדת ואני לא יודע מה הבעיה ולכן אני לא יכול. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? זקן אחד נכנס לרופא ואומר לו, תשמע, אני רוצה ספירת זרע. אמר לו, ספירת זרע בגילך? והרופא, אז זקן מתעקש, מתעקש, מתעקש! ואז הוא אומר, תראה מה, קח צנצנת, תבוא מחר. למחרת הזקן מגיע עם צנצנת רגע. ואז הוא אומר לו, אם ככה, מה הבעיה? אז למה ביקשת? תראה, ניסיתי עם יד ימין, לא הצלחתי. ניסיתי יד שמאל, לא הצלחתי. קראתי לאשתי, גם היא, לא הצליחה. אז קראתי לשכנה, קראת לשכנה? כן, יד ימין, יד שמאל, בין הירחיים, כלום. קראתי לשכנה השנייה, גם לשכנה השנייה קראת? כן, אותו דבר. אז מה קרה? אז מה הבעיה? לא צריך לפתוח את הפקק. ולכן ההגדרת הבעיה האמיתית מתחילתה תביא אותנו לפתרון המדויק ביותר. יפה מאוד, אוקיי, הערות. קודם כל, מה אהבתם? אני דווקא לא הכרתי, זה בסדר. הערות. מה אהבתם? הוא התחיל מהצורך וסיים בצורך, הוא חזר על זה. אוקיי, אז נושא המחשב הצורך היה ברור פה. הבדיחה בפירוש הייתה... נתנה לו תאוצה קודם כל נתנה סוג של עניין, משהו חווייתי, משהו קליל. אני כן אגיד לך שצריך, לדעתי פה אין עם זה בעיה, אבל זמני חסד, כאשר אנחנו נשתמש בהומור מהסוג הזה, רק תשימו לב שהוא מותאם לנסיבות. למשל, סוגיות פוליטיות, סוגיות מיניות, אלה סוגיות שלעיתים יכולות להיות בעייתיות מבחינת הקשרים תרבותיים, לא נראה לי. שבנסיבות של הקורס שאתה מעביר, אתה צריך לדאוג מזה. אני לא חושב, אני חושב שהסיפור הזה כנראה יעבור. אני רק אומר, תהיו ערים לזה. תהיו ערים לעובדה שעצם הסיפור עצמו שאתם מספרים, לי יש למשל זמני חסד שקשורים לדת. אני לפעמים לא מספר אותם. לא לפני שאני מברר, אם זה עשוי אולי לפגוע ברגשותיו של מישהו. אז צריך לשים לב לדבר הזה. יש לי זמן חסד מסוים, שבסוף שלו יש איזה טוויסט, שעשוי להתפרש כשוביניסטי. אז אם אני רואה שיש קהל נשים, אני נזהר, אולי לא משתמש בו. אני לא חושב שהוא שוביניסטי, אבל הם עשויות לחשוב ככה, וזה עשוי להשפיע, אז אני אומר, שווה לשים לב לזה. אבל הסיפור, אני מסכים, היה טוב. כן, בוריס. היה שם קטע התחלתי, היה שם חלק נגטיבי. מה זאת אומרת? שהטכנאים לא מוסרים את המידע הנכונה. יפה, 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 אוקיי. שים לב. אני לא הייתי אומר, יש קטע שאתם לא מעבירים. אני לא על ההתחלה הייתי גורם להם להרגיש שיש משהו בהתנהגות שלהם שהוא לא בסדר. הייתי אומר,
אחד מהדברים שאנחנו רואים זה שיש צורך בהעברה מדויקת יותר של מידע, ואז אם אתה רוצה להתייחס לזה, אתה יכול להגיד הרבה פעמים אנחנו לא מעבירים. ואז אתה חלק מהחבילה, אז אין פה תחושה של אצבע מאשימה. אתם מבינים? והמילה אנחנו היא חלק מהקטגוריה של התנהגות בלתי רציונלית של ז'רגון, או אם תרצו, אוצר מילים. ולהגיד, יש צורך באיזה מסגור חיובי לעומת אין. אבל גם אם אתה רוצה לדבר על דרך השלילה, כי בהמחשת צורך מותר לפעמים לדבר על דרך השלילה, כי אני מעורר חסר, נכון? אל תגרום למישהו להגיד. מצב של אתם לא בסדר, ועכשיו בוא נתקן את זה. יופי של הערה. הערה טובה מאוד. עוד. אוקיי, מה ראינו בשתי הדוגמאות האלה, שהוא קלאסי? ראים תועלות, אבל היה חסר קצת, לא? לא היה ראשי פרקים, אבל היה כן מסגור ראשוני. היה יותר את הזמן חסד, פחות נכון, ולכן אחד הדברים שאני הייתי רוצה לראות זה איך אתה לוקח את מה שדיברת עליו ומפרק אותו לתתי הנושאים בתוך השיעור, כמו שרמי עשה, תוך שאתה מוסיף לכל תת סעיף באותו שיעור גם תועלת של ההקשר של אותו תת סעיף, חד משמעית. אבל כפתיח אני עוד לא חייב את זה, במיוחד שאנחנו מתרגלים כרגע את זמני החסד. שניכם לא הרגשתם נוח לפתוח בסיפור, ולכן היה לכם, הייתם, הרגשתם צורך להגיד, אהלן, אני כך וכך, אהלן, אני כך וכך, אני אריאל, אני זה. הייתם צריכים איזה שני משפטי סיום, ואז קפצתם לסיפור. עכשיו, זה בסדר. זה לא טבעי להתחיל ככה. זה לא מרגיש טבעי, אבל מצד שני, זה יכול לעבוד יפה מאוד. הרבה פעמים דווקא זה מייצר את הגירוי. זוכרים שאמרתי לכם שאנחנו נכלול בזמן חסד גירוי שמעורר סקרנות, או כלפי התוכן או כלפי הדובר, אז להיכנס לחדר ולהגיד, 1921, וישר לקפוץ למים, יש בזה גירוי שמעורר סקרנות כלפי הדובר. זה גם מסוגל לפעמים. בהחלט קרה לי שהתחלתי עם 1921, עין של זוכה ומישהו קופץ ממש באמצע, אומר לי, הלו, הלו, מה זה? תציג את עצמך, מה, איך קוראים לך? מה, בחיי. עכשיו, תשמעו, זה תוקע לך, זה לא נעים, נכון? אבל זה יכול לקרות, אבל זה אולי קרה לי פעמיים. בתשע שנים, זאת אומרת, רוב האנשים, הגירוי תופס אותם. אבל אנחנו צריכים להרגיש נוח עם זה. עכשיו, אם אתם לא מרגישים נוח, תתחילו עם משהו אחר. אבל אני רק רוצה שתבינו למה אני לא אוהב שבן אדם מציג את עצמו לפני שהוא יוצר את הסקרנות. אם הייתי באמת רוצה להחמיר אתכם, הייתי אומר, מה אכפת לי מי אתה? עוד לא אכפת לי מי אתה. בוא תייצר עניין, בוא תעורר לי סקרנות, תגרום לשאלה לעלות בתוכי בקטע של בוא נעשה קטע, מי זה? ולי קוראים אריאל, ואני מחברת וייב, ואנחנו כך, אתם מבינים מה אני מתכוון? האומנות של השכנוע באופן כללי ושל העברת מסרים היא לייצר גירוי, שאתה יודע מראש מייצר, מגרש שאלה אצל הבן אדם, ובזמן שהשאלה מתהווה, אתה כבר אומר את התשובה לשאלה הזאת. ולפעמים אתה אפילו תשקף את התשובה, ואתה תגיד, עכשיו אתם בטח שואלים מי אני, אז אני אריאל הלוי, עכשיו אם אני מסוגל להגיד לבן אדם את מה שהוא חושב, מה הדבר הזה עושה, עד כמה הוא מבסס לי את המוסר, עד כמה הוא מבסס מומחיות, כמעט חוויה של קריאת מחשבות. עכשיו תתפלו, אפשר לנחש מה השאלות, אפשר ליצור גירויים שאתה תגרום לאנשים לשאול אותך שאלה. אתה ממש יכול לעשות את זה, זה גם טכניקה שאנחנו מלמדים אותה בהכנה לראיון עבודה. איך לענות על שאלה בראיון עבודה שמגרה את המראיין לשאול שאלה נוספת. ואז אם אתה הצלחת, אתה הרי מראש ידעת שהשאלה הזאת תישאל, ואתה יכול לענות עליה בצורה הרבה יותר טובה, והנה יש היפוך. מי שולט בראיון, דווקא זה שעונה על השאלות. בניגוד למה שרוב האנשים חושבים, אותו דבר אני יכול לעשות עם הקהל שלי. אני יכול לגרות פה שאלות, ואז לענות עליהן. אני רוצה שתנסו לפתוח עם סיפור. זה ירגיש לא נוח בהתחלה, זה ירגיש כמו סטנדאפ, ואם אחרי שנתרגל את זה פעם, פעמיים, עדיין תרגישו אם זה לא נוח, אל תעשו את זה. אמרתי לכם, זה לא מדע מדויק, כל אחד בסוף עושה את מה שהכי נוח לו. אבל אני רוצה שתנסו, אני רוצה שתנסו לצאת מאזור הנוחות שלכם. מישהו עוד יכין דוגמאות? יאללה חן, בוא, יופי. מאוד מאוד מרוצה. אני מדבר עכשיו עם מרכיבים. שלום לכולם, אני רוצה להזכיר למי שלא מכיר איזשהו סיפור קטן שקרה פה בתקופה האחרונה. מקרה של הדסה, דרגנועים, מישהו, אנשים נפצעו שם, באו, ניסו לפתור את הבעיה, ניסו לפתור את הבעיה אחרי שכבר קרתה התקלה,
ממה זה נובע לפי דעתי כל התקלה הזאת? זה מתחיל קודם כל מזה שלא מלמדים את המרכיבים איך להרכיב את המוצר החדש שהם קיבלו ברגנוע חדש. לא מכירים אותו, כאוטיס. אם היו לומדים מראש איך להרכיב את המוצר הזה, יכול להיות שהיינו נמנעים מתאונה של תאונה בנפש בעצם. לא נהרגו, אבל עדיין נפצע פה מישהו לפי דעתי, בחורה, אם אתם מכירים את הסיפור. עכשיו, מה שאני הולך להעביר לכם, קודם כל קוראים לי חן, אני מהנדס של המודרניזציה, ואני הולך להעביר לכם מוצר חדש שאנחנו לומדים לקבל, בעצם קיבלו אותו בגרסה שונה קצת, את הגרסה של הלוקס בהרכבה, ועכשיו אנחנו נקבל את המוצר החדש בשיפוצים, קוראים לו Gen 2 Mod, זה שיפוץ מהדור הבא, שיפוץ שנועד לעשות את החיים הרבה יותר קלים למרכיבים. אנחנו מקבלים פה שלושה נקודות עיקריות בשיפוץ הזה. קודם כל, יש לנו מערכת חשמל חדשה עם חיבוט חדש, לוח MCS 222, שאתם מכירים כבר מהלוקס ומהג'ן 2. חיבורים, פלאג אנד פליי, הרבה יותר פשוטים ממה שיש לנו היום. כל פעם נכנסים, שקע אחד מתחבר בלוח. מצד שני, אנחנו מתחברים לתא או לכל מה שצריך. בעצם זה נועד לשפר לכם את החיים, לעשות לכם את החיים הרבה יותר קלים, חיים פשוטים. נקודה שנייה, יש לנו את המנוע. אנחנו מביאים פה מנוע רגנרטיבי חדש, קומפקטי, במקום מנוע גיר גדול שאתם מכירים. הופכים את זה מ-1 ל-1 ל-2 ל-1 עם רצועות, שזה דבר שעוד לא עשינו בשיפוצים. לוקחים מעלית עם שלד קיים, מרכיבים עליה קיטים, זה בעצם אני כבר עובר לנקודה השלישית, אבל אני אחזור לנקודה השנייה. המנוע הוא קטן, יהיה לכם קל להעביר אותו, לתפעל אותו. כל החלקים שם פשוטים, באים בצורה של לגו, אתם באים, מתחברים, אין לכם צורך בריתוחים, צורך בחיתוחים, הכל פשוט וקל. נקודה שלישית, זה הנקודה של המעבר של מ-1 ל-1 ל-2 ל-1, אנחנו מקבלים קיטים, בעצם מין פלטות מעבר כאלה, מתאמות לגשר שנכנסות בתוך הגשר ומחוץ לגשר, חובקות אותו, עם גלגל על המעלית וגלגל על המשקל נגד. כל החלקים קלים מאוד, בנויים בצורה כזאת. אוטיס חשבו על איזושהי צורת עבודה שתהיה פשוטה למרכיב, שתהיה בטוחה מאוד למרכיב, ושוב פעם אין צורך בריתוחים, אין צורך ב... חיתוכים בשטח, הכל ברקים, ממש ממש כמו לגו. אז זהו, לסיכום, יש לנו פה שיפוץ חדש, יבוא ילמד אתכם, אפשר לשתף גם מידע, מי שיש לו רעיונות, אפשר לשפר את השיטה של אוטיס, לפעמים אנחנו יודעים שזה בג'ן 2, ראינו שאנחנו כבר לא עובדים עם פיגום נייד כמו שהם עובדים, לא עובדים על התו, אנחנו עושים את זה עם פיגום, עושים את זה בצורה שונה, אז מי שיש לו כבר רעיונות, נוכל לשפר את ה... את צורת העבודה של אוטיס, צורה שהיא מאוד בטוחה בשבילכם, ומאוד קל, חלקים קלים, הכל פלאג אנד פליי, פשוט מאוד. זהו. מגניב, תודה רבה. מה אהבתם? מה אהבתם? בכל ראשי הפרקים הוא גם נתן תועלת. א', כן, הייתה פה כבר הרחבה לתוך תועלת, עד כדי כך אבל שהרגשתי שקצת... גלשת לי מהפתיחה לגוף, נכון? זאת אומרת, הלכנו מן המטוטלת, מכאן שאין תועלת, לכאן שיש תועלת כבר מפורטת, תמצא לי את הכותרת של התועלת, תעצור, תפתה אותי לרצות לשמוע את התועלת בהרחבה, ואז בגוף תיתן לי את זה. אבל אני מעדיף להגיע לצד השני של המטוטלת כמו שעשית ואז לחזור, כי אז יש כבר חומר גלם שאפשר לערוך אותו. קל יותר לערוך משהו כתוב מאשר לייצר משהו מכלום. אז יצרת. ברור לי פה שיש לך פה שיעור שגם אפשר לבנות עליו 45 דקות. שם הוא מתחיל לערוך אותו. נכון, אבל הייתה פה עברה מאוד טובה של התועלת. מה הוא? מה היה פה טוב? היה נראה שהוא ממש יודע על מה הוא מדבר. חד משמעית. אני יושב ואני אומר, בונה, הבן אדם הזה שולט בחומר. למה? מה גרם לך להרגיש את זה? הוא השתמש במונחים טכניים. הוא מתלהב. זאת אומרת, הוא מתלהב ממה שהוא אוהב. זה לא משהו כאילו... נראה שזה משהו שהוא מאוד רוצה שתבין. לא יודע, היה איזושהי הרגשה שהוא כאילו בא פה לתת... אוקיי, אני... לפרטים יותר כאילו, יותר כאילו. נכון, היכולת כמעט, הרגשתי כאילו אתה מנסה לרסן את עצמך ולתת את החומר. יש עוד ועוד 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 ועוד. אני למשל לא הרגשתי התלהבות, רשמתי איפה התלהבות. הרגשתי אבל תחושת חשיבות. It's
הצלחת להשרות אווירה, ש... ואולי זה מה שהעובד כוונת. לא, לא, זה חשוב מה שאני הולך ללמד אתכם. אוקיי? מה זה? זה קצת התלהבות. אני אומר, זה היה... לא, בסדר. אבל תכף נגיע לזה, כן. אני אהבתי את הדרך שהוא פתח בהסבר הראשוני, ורק אחרי זה הציג את עצמו, אחרי שניים, שלושה משפטים. למרות שעדיין התפסדת, נכון? שמע, שיניתי את זה רק עכשיו, כי לפני זה לא חשבתי. וגם, לא, קודם כל מעולה, כן? ויותר מזה, אבל, היה שלום, אני רוצה לספר, היה עדיין את המפלס הראשוני, כי מה, אני לא... הרי, תבינו, זה לא רק אתם. אתם יודעים מה זה ללכת לפוליטיקאי ולשכנע אותו? לדלג על השלב של כבוד המדינה, כבוד הזה, כבוד הזה. עכשיו, לפעמים אין ברירה ויש טקס וחייבים וזה ימין. אבל כאילו יש משהו בקטע של מה, אני אקום, אני אעלה ואני פשוט אתחיל לדבר? עכשיו, התשובה היא כן, ודווקא בגלל שזה חריג, זה מה שיעניין את האנשים. אז אנחנו, אבל אני מאוד, אני תבין, הייתי מאוד מרוצה, כי זה מבחינתי היה צעד לגמרי בכיוון הנכון. היה איזשהו משפט פתיח שלא קרה להצגה עצמית, ישר הלכת לסיפור, ואז האתגר שלנו יהיה, וזה לא לכל אחד יש את זה ולא כל אחד אוהב את זה, אבל האתגר יהיה למצוא בתוך עצמנו את מספר הסיפורים. למצוא בתוך עצמנו את הבן אדם ולקחת אותי לדמיון מודרך. אני יכול לספר לכם מה קרה בקטע של, ואז האוטו נכנס לצומת, האוטו נסע מהירות מעל המותרת, הצומת, הרמזור היה אדום, האוטו פגע באוטו שהגיע מולו, היו שם שני הרוגים, האמבולנס שהגיע קבע את מותם, היו לנו מספר פצועים, זה צומת שזה קורה בו כבר הרבה מאוד פעמים, אנחנו ננסה היום לראות, או שאני יכול להגיד, ואז, או שאני יכול לתאר את הסיפור. חברים, יום רביעי, 8 בבוקר, הדסה מקבלת מערכת הבנועים חדשה, חדישה, מדובר פה בהתקנה ראשונה שלנו, הדבר הזה הוא פריצת דרך מבחינה טכנולוגית. יש שם מנועים שגורמים להתקנה להיות פשוטה יותר, צריכה חשבה נעימה יותר. דיברת, אתה יודע. אתם יודעים מה אני מתכוון? ואנחנו כולנו מחכים לקבל את הטלפון הראשון מהלקוח, שיגיד לנו, תקשיב חן, תספר את זה, ותבנה ציפייה ועד אכזבה. התקנה ראשונה, חברים, מערכת פשוט, אנחנו רק חיכינו להתקנה הזאת. ואנחנו יושבים מחכים לטלפון, שיגידו לנו איזה יופי. הטלפון הראשון זה לא איזה יופי, זה הבחורה שנפלה ונפגעה וכדומה, וכשבדקנו את זה גילינו איזה פספוס. זה לא עוד כאן נכון. אתם יודעים על מה זה לא עוד כאן נכון? על שני פרמטרים שאפשר היה ככה להתקין אותם נכון, אבל מסיבות כאלה וכאלה, ואת זה אנחנו הולכים להכיר היום. אתם יודעים מה התכוון? קח אותי לתוך הסיפור. תהפוך את זה למעניין. הכלל, חברים, מגיע לקהל שלנו שיהיה לו מעניין. מגיע לו. זה חלק מהעבודה שלנו כמורים. יש אנשים שאומרים לי, אני לא כאן, כשאמרנו את זה למורים, אז אחת מהמורות אמרה, סליחה, אני לא כאן לשעשע את הקהל שלי, עם כל הכבוד, אני מורה, יש בגרויות, ואני הולך ללמד את החומר הזה. לא, לא לפי תפיסת עולמי, אני מצטער. למה לא לפי תפיסת עולמי? כי לאיזה עיקרון זה מתחבר? כל הזורים, למה? אבל לאיזה עיקרון ברזל זה מתחבר? להדגיש את החומר. החובה שלי זה שזה יהיה מעניין, תאמינו לי, ואני אומר לכם, אין משהו שיבסס את מעמדכם במקביל לידע המקצועי שיש לכם, כמו החוויה שאתם תיתנו לאנשים. אם אנשים ייהנו ללמוד איתכם, הם ילמדו טוב יותר, וזה יועיל לתהליך ההוראה. ולכן, שיהיה מעניין, תספר את הסיפור עכשיו. אני לא שחקן, אני לא מתלהם, אין בעיה. אני יכול לתת לכם דוגמאות. הייתה אחת מהמורות שם, קמה, ואמרה לגור, הכלל שאנחנו משתמשים בו פה, זה שכל נושא יכול להיות מעניין. זה הכלל של זמן חסד, כל נושא יכול להיות מעניין. אז קמה מורה בקהל ואומרת, סליחה, עכשיו זה היה לפני, זה ממש היה בשנה הראשונה שלנו, אז אנחנו עוד נראים כמו צוציקים, ואחת מהמורות קמה אומרת, אני רק רוצה להגיד משהו. אני נהנית, אני חושבת שהשיעור שלכם מעניין, אתם חבר'ה צעירים מאוד מאוד נחמדים, אבל אני 25 שנים במערכת החינוך, ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני מורה למתמטיקה, ואני מלמדת גם 3 יחידות וגם 5 יחידות. וזה נכון, כשאני נכנסת ל5 יחידות, זה תענוג, הם אוהבים את המקצוע, הם רוצים ללמוד אותו, אני אוהבת את המקצוע, אבל עם כל הכבוד לכם, חברים צעירים, אני, כשאני נכנסת לשיעור 3 יחידות, לא רוצה. הם לא רוצים. אל תגיד לי שכל נושא יכול להיות מעניין. אם אתה כזה מומחה בתחום שלך, ואתה טוען שכל נושא יכול להיות מעניין, תראה לי עכשיו איך אתה הופך מתמטיקה למעניין. על המקום הוא הרים את הכפפה, והתחיל ככה. ואפרופו, לא להקדים, לא להגיד פה, חברים,
אתם יודעים שבהיסטוריה היו אנשים שהסכימו להקריב את הראש שלהם בתמורה לכך שלא יפריעו להם ויוכלו להמשיך לחקור מתמטיקה, משוואות מעגל, משוואות מתוחכמות. והנה סיפור על הצבא הרומאי הגדול בשיא הכיבוש של האימפריה הרומאית, ניצב בשערי העיר סריקוזה, המפקד הגנרל מכנס את הקצינים שלו ואת החיילים ונותן את הנאום הידוע שהקצינים הרומאים היו נותנים לפני הקרב. חיילים, רומא הולכת לכבוש עוד יעד. ובדקות הקרובות תינתן התרועה ואתם תיכנסו לעיר והעיר שלכם הביאו גאווה לרומא. מותר לכם לרצוח ולאנוס ולגזוז ולהביא שלל הביתה, אבל הנה פקודה מהקיסר. יש אדם אחד שאין לפגוע בו. הוא נתן את השם ואז ניתנה הפקודה, ותוך כמה דקות כבר צרחות הנרצחים עלו השמיים. ובינתיים בחצר ביתו, איש זקן עומד עם מקל ומצייר עיגולים מושלמים על החול ומקשקש כל מיני משוואות, כשפתאום הדלת נפרצת וחייל רומאי דורך לו על מרכז המעגל ומטשטש את המשוואה. תזיז את הרגל שלך מהמשוואות שלי, רומאי מטונף. ובאבחת חרב אחת נהרף ראשו של ארכימדס. כך מת אחד מגדולי המתמטיקאים של האנושות. חברים, בעודו מוכיח איך מחשבים משוואה של מעגל. תחו את המחברות, כי היום אנחנו נגמור את המלאכה שהוא התחיל. היום אנחנו נלמד איך מחשבים פאי. ואז גורי סי, בעיקר כולו יודע לחשב פאי, אבל הרעיון המרכזי הוא... אבל הנהג יודע. עכשיו, אבל הנהג יודע, בדיוק, הנהג יודע. תודה רבה. לצערי הרב, אז וגם היום אין לנו עדיין נהגים, אבל אינשאללה בקרוב. לא נהגים שיודעים לחשב פאי, כן. מה הייתה התגובה של המורים? אז חלקם מאוד אהבו את זה, וחלקם מאוד כעסו עליהם. למה? אתה לא יכול לספר אותו סיפור כל שיעור. יותר מזה, עזוב את אותו סיפור. בוריס, המורה לי המורה, אתה, אני כל שיעור עכשיו אני אספר להם סיפור. מה להציג את עצמם? כל שיעור אני אספר סיפור חדש? כן, כן. אם את רוצה להיות מורה, ואם חשוב לך להעביר את החומר לילדים האלה, את תעבירי כל שיעור סיפור מחדש. כי זאת מלאכת ההוראה. לא טוב, אל תהיה מורה. תהיה משהו אחר. מלאכת ההוראה היא מלאכת מאתגרת, אין מה לעשות. אני צריך לקחת חומר ולהפוך אותו לחומר שרלוונטי לילדים שהיום כל העולם בכף ידם. וחברים, אתם צריכים לקחת חומר שלפעמים הוא טכני מאוד ולהפיח בו רוח חיים. אבל אם תעשו את זה, התשובה הכי אולטימטיבית היא, אני לא יודע כמה אנשים אנחנו זוכרים בחיינו מהילדות, כמה טובים שלנו אנחנו זוכרים. משום שההשפעה של מישהו שלוקח ידע ושם לי אותו בראש בצורה חווייתית ובאמצעות הידע הזה גם תורם לחיי, וזה מה שאני מזכיר לעצמי תמיד, אני כאן בשבילהם וזה מה שמרגיע אותי וזה מה שמוריד לי פחד במה, כי פתאום, כי יש מטרה אחרת שהיא יותר מעניינת. קח את הסיפור, תרשה לעצמך, תתלהב, תרגיש את מה שאתה מלמד, תאמין בחומר. אני אומר לכם, כל נושא יכול להיות מעניין, פשוט צריך להתחבר אליו בממד הרגשי. תאמין גם לגמרי. תאמין בהם, תכבד אותם. זה עוד עבודה קצת, אבל once אתה מפצח את זה, אתה יכול להשתמש בזה שוב ושוב ושוב, זה ממש חוויה מרתקת. מה אתה אומר? אתה רוצה לתת? מה יכול להיות? יאללה, בוא. צהריים טובים לכולם. אני שמח שבאמת אנחנו שוב נפגשים בסבב של הדרכות שהתחלנו לפני שנה, ועם סוף הקיץ אנחנו שוב חוזרים לעבור על הנושאים שהתחלנו לפני שנה על מערכות מיזוג אוויר. חשוב לנו לחברה שלשפר לכם את הרמת הידע, ואני יכול להביא לכם גם את הידע שרכשתי ב-30 שנה שאני נמצא, וזה מאוד חשוב לחברה. אני הייתי כמוכם, הייתי גם טכנאי, וגם אני יודע מה המצוקות שלכם כשאתם נמצאים בתוך אצל לקוח ואתם לא מצליחים לתקן את התקלה או לחזור כמה פעמים על אותה תקלה, על תקלות חוזרות. אז לכן אני כאן כדי לעזור לכם, כדי להעביר לכם כל מה שאני יודע, ומה שאנחנו נתחיל לעשות בתקופה הקרובה
זה לעבור על סימולטור שרכשתי ונתרגל כל מיני סיטואציות ותקלות שאתם בוקשים ביום יום, והמטרה שאתם תצאו מכאן עם הרבה ביטחון, עם הרבה ידע, ובוודאי הדו-שיח והאינטראקציה בזכות הסימולציה האינטראקטיבית יביא לכם הרבה הרבה יותר ביטחון. בהצלחה לכולם. מעולה. תודה רבה. אוקיי. משוב, מה אהבתם? מה זה? קרמית. מה זה? לא שומע. קוראים לו. יוסי. יוסי. לא, קודם כל מה אהבתם? דבר ראשון, מה היו הקטעים שאהבתם? יצרת קשר עם הקהל, אמר, היית טכנאי גם. אני כמוכם. בדיוק. אני לא זוכר אם נכנסתי איתכם לזה או לא, דיברנו על שני הקווים האלה? כן, כן. דיברנו, נכון? דיברנו על ערך מוסף ייחודי, ודיברנו על מכנה משותף. הוא היה מכנה משותף. מאוד. גם ערך מוסף היה. עד כדי כך זה טוב שתתחיל עם זה. תגיד, חברים, לפני כך וכך שנים ישבתי בכיסא שלכם, אני בשנת כך וכך נכנסתי לתפקיד והתחלתי ללמוד, ואני רוצה שתדעו שאני ממש נחמד לי לבוא פה ולסגור סוג של מעגל. אנחנו ביחד נסתכל, אתה מבין מה התכוון? תן לי את זה על ההתחלה, זה כזה קטע טוב. תראה לי ש... אתה יודע, אין משהו שמרגיע יותר מאשר לבוא ממישהו שהיה במקום שלך. מישהו שיודע ומבין אותך ויודע על מה אתה מדבר, ובמשפט, אתה במשפט ביססת את אחד מארבעת את המעמד שלך כמי שראוי ללמד אותם, כי אתה צמחת מתוכם. תן את זה. אתה התחלת בצורה מאוד רשמית. כמעט כמו שמנכ״ל פותח אירוע. אני חייב להגיד לך שבהתחלה זה הפריע לי, וככל שהמשכת לדבר, אמרתי לעצמי, אוקיי, אז מה? תכלס נעים לי להקשיב לו. זאת אומרת, יש משהו מאוד עדין ונעים באופן שאתה מעביר את הדברים, מאוד מאוד התחברתי לזה. ולמה אני אומר לכם את זה? כי אתם חייבים להבין משהו. כל הכלים שאני מראה לכם הם בשום צורה לא תחליף ולא בא לשנות את האישיות, את האופי ואת הצורה הייחודית שלכם לדבר עם העולם. אז אנחנו לא ננסה להיות שחקנים אם אנחנו לא, ולא ננסה להיות מצחיקים אם אנחנו לא מרגישים נוח עם זה. אני אומר לך שבאופן עקבי יש לך משהו מאוד מאוד נעים שהיה לי נורא נורא קל להקשיב. מבחינתי ההערות המרכזיות, פשוט שנות הסדר. פשוט שנות הסדר. תקום ו... אני עשיתי את זה בכוונה כדי לקבל אחר כך את הפידבק. איפה לשים? עשית את המיסוי. בגלל שאני כתבתי את זה, הרגשתי שאני צריך לסדר בצורה אחרת. אני אשאיר את זה ככה ונראה מה... אני ממש מבסוט שאמרת את זה עכשיו, כי זה בדיוק מדגיש למה הסימולציות האלה מתרחשות בשיעורים שלנו. זה המקום לנסות דברים. זה המקום לנסות, זה המקום לעשות משהו שבחיים לא הייתי עושה בחוץ, סתם כדי לראות איך זה. יש לנו פה תנאי מעבדה, שום דבר לא יכול להשפיע עלינו לרעה פה. לא להביך אותנו ולא המוניטין שלנו, אז אני מאוד מבסוט. אז אם יש לכם רעיונות, קומו, תנסו, מה יכול להיות? תגידו לי אחר כך, אני רוצה לנסות עוד פעם. אבל באמת הייתי משנה והייתי הופך את הרקע שלך לסיפור שאיתו אנחנו פותחים. ואולי אפילו, אולי, הייתי פותח עם סיפור, מה לא, טעות שהייתה לך פעם, והלוואי והיה לך קורס כמו שיש לנו עכשיו, שאם היה לי אז את הקורס הזה הייתי יכול, אתה מבין מה התכוון? וזה כבר מתחיל לרמז על התועלת. מאוד אהבתי את ההתייחסות לסימולטור. תוסיף ותגיד, חברים, יש לנו פה סימולטור, אנחנו, המפגש שלנו הולך להיות מעשי, קונקרטי, אנחנו הולכים להתנסות, תבטיח להם חוויה. אנשים נורא נורא אוהבים דברים מעשיים. אפרופו אינדוקטיבי, דידוקטיבי, אוקיי? לקראת המפגש הבא שלנו, אני רוצה להראות לכם קליפ שמשלב את האינדוקטיבי והדידוקטיבי, ועל סמכו אני רוצה לראות אתכם בונים מערך שיעור. אוקיי? אני רוצה עוד הערה קטנה ליוסי, עוד משוב. טוב, אני, לי יוסי שידר המון אמינות. נכון, זאת אומרת, כנות אפילו. כנות, והוא גם מדבר בגובה העיניים, הוא בא כזה ממקום שלא, אני... מאוד לא מאיים. מאוד לא מאיים, וגם יש לו איזה חצי חיוך כזה ש... הרבה פעמים מרצים לובשים על עצמם הרשת כזאת מאוד רצינית וחשובה שמגיעים לעמוד מול קהל. ודווקא ליוסי יש איזה כזה חצי פיור שהופך את זה באמת ליותר מחבר. דרך אגב, זו דוגמה קלאסית למפגש של המילולי והבלתי מילולי, כי המילולי שלך היה מאוד רשמי, והבלתי מילולי שלך היה נמורה בגובה עיניך, ובגלל זה, ואמרתי לך, הבלתי מילולי לוקח. ובגלל זה הרשתי לא כזאת קריטית, אתה מבין?
אם גם הבלתי מילולי שלך היה מאוד רשמי, הייתי אומר לך, בוא נשנה אחד מהם והשני כבר יבוא אחריו. מה שאני מלמד לכם עכשיו, אני לא יודע אם יש לכם את זה בסיכומים, זה משהו שקוראים לו מחזור לימוד כלי. למה מחזור לימוד כלי? כי אנחנו מלמדים כלים, אז אנחנו לקחנו כלי וסביבו כאילו מכונים. זו דרך לייצר פעימת תוכן, אוקיי? או פעימה מתוך מספר, לפעמים אני אצליח להביא פה יותר מפעימת תוכן אחת, אז פעימת תוכן שמתחילה, שאני בונה אותה ככה. אחד, המחשת צורך. אני תמיד שואל את עצמי, מה הצורך שמה שיוכל ללמד, על איזה צורך הוא עונה, איזה סיפור אני יכול לבנות סביב הדבר הזה. זאת אומרת, אם זה עונה על הצורך של לא, לעמוד, לא, לא, לא להיות מסוגל לפתוח את המעלית, עכשיו אני גם אשאל איזה סיפור, דוגמה יש לי, שבו הבן אדם חובר, היא יכולת לפתוח מעלית, ואז אני אסכם את הסיפור עם הצורך. אתה מבין מה אני מתכוון? אבל אני תמיד שואל, על איזה קושי, על איזה כאב אני עונה לבן אדם. מה קיים כרגע כמחסור, שאני יכול לבוא לקהל ולהגיד על המחסור הזה אני עונה. ואז מגיע דיון, שאני אבוא ואני אגיד, אוקיי, חברים, מה אנחנו עושים במצבים? לפעמים אני אחזק עוד יותר את הצורך ואני אגיד, חברים, אז אם נתקענו עם מעלית, מה עושים? לפני שאני מלמד אפילו. קודם כל, בוא נראה מה הקהל יודע. בוא נלמד מהקהל. אחד מהדברים היפים ביותר בהכשרות מקצועיות, זה לא רק הלמידה שמתנהלת ממני אל הכיתה, אלא דווקא בין הכיתה לבין עצמה. קוראים לזה למידה רוחבית. ויכול להיות שאנשים לחלוק ידע אחד עם השני. והרבה פעמים אני מאוד מאוד אוהב לאפשר, אני אשאל אנשים שאומרים לי, מישהו ישאל אותי, נגיד, בשיעור על הסברה הישראלית, מישהו יגיד לי, אריאל, ומה נגיד אם מישהו אומר לנו כך וכך וכך? והרבה פעמים אני עונה. תגיד בדיוק מה שאני אומר. אני לא אומר תענה לי, אתה, זה סיינפלד, אתה יודע, בוא, תגיד לי אתה אם אתה יכול להכין את המצגת למחר. לא, אני אגיד, אוקיי, לפני שאני עונה על זה, איך אתם, יש פה מישהו שיש לו תשובה? ובוא נתחיל קודם כל להציף, כי יש עיקרון שמדבר על מידע אינטואיטיבי לידע מתודולוגי. עכשיו, סך הידע בכיתה גדול כמעט תמיד מסך הידע האישי האינטואיטיבי שיש לכל אחד. בוא נתחיל להציף, בוא נתחיל לשתף מידע. אוקיי? מה זה? אבל לא מרצה. מה זה לא מרצה? זאת אומרת, סך הכל הידע בכיתה שאתה מרצה בה היא גדול, אבל לא יותר מידע שלך. לא, אבל זה בעיה. אני אומר, קודם כל, בוא ניתן לכיתה, אבל זה גם עוזר לי כמרצה על הדרך לראות מה באמת הכיתה יודעת. עוזר לי למפות את הכיתה ולהתחיל איזשהו דיון להגיד מה אתם הייתם עושים. אנשים זורקים כל מיני תשובות. איזה יופי אם אני יכול פתאום להגיד לבן אדם, וואלה, אלכס, נכון, זה בדיוק התשובה, אתה יודע למה? עכשיו אני מתחיל ללמד הוראה פרונטלית. או נקרא לזה הצגת תוכן. סליחה. אחרי הצגת התוכן יש תרגול או סימולציה. אחרי הסימולציה יש דיון שלעיתים יכול לכלול משוב. דרך אגב, שמתם לב לאיזשהו כלל שאני מקפיד עליו במשוב? תמיד תתחיל מהחיובי. למה? כי כשאני נותן לבן אדם מסר, משוב, חשוב לי מאוד שהוא ירגיש שאני לא תוקף אותו. והרבה אנשים גם ככה מרגישים שלא נעים ומאוים וקשה. אני רוצה חוויית למידה נעימה, ולכן החוויה הראשונה שבן אדם אצלי תמיד יחווה, כל פעם שהתנסית, אתה קודם כל תחווה חוויה נעימה. אחר כך נתחיל ללמוד. וככל שתקפידו לתת לבן אדם משוב חיובי, ככה יש לכם יותר סיכוי, גם אחר כך שהוא יסכים לקבל ממכם משוב, אני לא אומר שלילי, בונה. אתם מבינים? ממש, אני כל הזמן מנסה להתנסח, תבין חיוב. אני תמיד, תמיד נותן לכיתה לתת משוב קודם, ורק אז אני נותן. זה חלק מאותה למידה רוחבית. זה גם כדי ליצור אווירה חיובית בחדר, שאנשים מתרגלים לקבל משוב חיובי אחד מהשני, בדיוק ההפך מפחד במה של מה הקהל יחשוב עליי. אז הנה, הקהל אוהב אותך. הקהל יודע לזהות את החיוב, אוקיי? ויותר מזה, גם יש כזה דבר ללמוד מההצלחות. רובנו מכוונים לזהות את מה לא בסדר ולשים עליו לב, אבל אפשר גם ללמוד מדברים חיוביים. ולכן כשאני אומר לקהל, תחפש את החיובי, הוא מתחיל לעשות את זה והוא גם הרבה פעמים מוצא. מה שלא היה קורה, כי אני ישר קופץ מה שהיה שלילי. אז מאוד מאוד טוב מומלץ בהוראה להתחיל עם הדברים החיוביים, ואחרי הדיון, חוזרים להמחשת צורך ואומרים לדבר הבא. עכשיו, למה זה מעניין? כי מה שקורה, המחשת צורך זה אינדוקטיבי, נכון? כי זה מתוך איזושהי חוויה שהבן אדם עובר. דיון, אינדוקטיבי. הצגת תוכן, דידוקטיבי, אינדוקטיבי, דידוקטיבי. סליחה, אינדוקטיבי. זאת אומרת, אני בונה סנדוויץ'. עכשיו, אני נותן לכם שלד
שאפשר להוסיף ולהוריד ממנו דברים. זאת אומרת, לפעמים למחזור לימוד כלי יש עוד מרכיבים, תלוי בחומר ותלוי בפורמט, אבל בעיקרון מה שיפה פה זה שגם יש לי פה מודל גמיש לאקורדיון. מה, למה זה אקורדיון? למה המודל הזה מאפשר לי למתוח ולקבץ יחידת הוראה? כי מה? ומה אני יכול לשלוט פה כדי להתאים לזמנים שונים את השיעור? לעצור את הדיון. אני יכול להרחיב או לצמצם את הדיון, אני יכול לתת סימולציה ארוכה או קצרה, אני יכול לתת ליותר או לפחות אנשים לתרגל, והדבר הזה קונה לי גמישות שאיתה אני יכול לשחק כדי להחליט בכל רגע נתון אם אני רוצה להספיק או לא להספיק, איך שאני רוצה. מה הכלל אומר אבל? ככל שהכיתה גדולה יותר, או ככל שהחומר מורכב יותר, ככה אני אלך יותר לתרגולים. ככל שמספר המפגשים גדול יותר, אני אלך לאינדוקטיבי. ככל שזמן המפגש שלי עם הקהל קצר יותר, אני אלך לדידוקטיבי. ואלה הכללים. על סמך הדבר הזה, הייתי רוצה שתבנו לי מערך שיעור פעם הבאה. הפעם אני מאוד אהבתי לכם את הכיוון שלקחת אותנו אליו, קצת יותר ארוך, קצת יותר מפותח. אני נותן לכם שיעור של 7-10 דקות ללמד אותי משהו שבוע הבא. סגור? אוקיי? אם תעשו את זה, אם באמת תמצאו, אני יודע, ביומן המאוד מטורף שגם ככה יש לכולנו, את השעתיים לשבת ולבנות פה שלד, אתם תראו שבוע הבא פה דברים מדהימים. וזה יהיה תשתית לא נורמלית לקראת המפגש הבא. דבר נוסף, אני רוצה זמני חסד. תמצאו לי, תבנו לי זמן חסד. סיפור דוגמה, סיפור מקרה, ציטוט, משהו בנושא. בנושא שלו, בוודאי. בכלל, אני רוצה זמני חסד מתוך עולם מושגים של המעליות והנושא, כי אני רוצה לייצר פה בנק של זמני חסד עבורכם, שאנחנו נדפיס אותם אחר כך ונשמור אותם במערכת לשימושכם כחלק מכלי ההוראה שאנחנו מעניקים לכם. אז כן, אין מה לעשות, יש שיעורי בית לפעם הבאה, אבל זה שיעורי בית שיחזירו לכם החזר השקעה מאוד מאוד גדול אם תשקיעו בהם. זהו, נפגש שבוע הבא. תודה רבה.